והם היו במרדף בג'יפ אחרי איזשהו פושע, והנהג שלו עשה איזו פנייה לא נכונה, הג'יפ התהפך, נפל, ולום שהיה מאחור עף באוויר, ונכנס לו לתוך חוט השדרה, בתוך הגב, וקרא לו את חוט השדרה. ואז, מאז הוא בכיסא גלגלים. אמרתי לו, סליחה שאני שואל אותך, לא כעסת? לא כאילו, איך, מה עבר עליך? אז הוא אומר, כעסתי? הוא אומר, צעקתי במשך חודשיים, לא מהכאב הפיזי. איך עשית לי את זה, ואיך אני ככה, וצעק, הוא אומר, אני אגיד לך משהו שאתה לא תאמין לי. אמרתי לו, מה? הוא אומר, התאונה הזאת היא הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. ברור לי שזה הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. ואז הוא אומר, אני לא רוצה לשקר, הייתי רץ הרבה לפני זה, הייתי אתלט. ואם היו מחזירים את הרגליים, עכשיו הייתי מאוד שמח. זה לא שאני לא הייתי רוצה את הרגליים שלי. הוא אומר, אבל לפני זה הייתי מין דתי כזה, דתי לייט. לא הייתי מחובר לקדוש ברוך הוא בכלל. ובתוך התאונה הזאת, מכל הכעס הזה ומכל מה שיצא ממני, לא ויתרתי על הקשר איתו, להפך, פתאום נהיה קשר ממש חזק איתו. ואז שמעתי איזשהו שיעור חסידות באיזשהו מקום, שיש איזשהו שיעור, ולא יכלתי ללכת, אז בכיסא גלגלים פשוט נסעתי לשם, והוא אומר, ואז נכנסתי לתוך העולם הזה, ופתאום כל החיים שהשתנו לטובה. אז הוא אומר, מצד אחד אני כן הייתי רוצה, אני לא מתעלם מזה, אבל זה הדבר הכי טוב שקרה לי.